חזרנו בסדרת בוט בדקה, והפעם תפסתי עוד עסק שעונה ללקוחות בצורה ידנית. בואו נתקן את זה. אז לחברה קוראים DJ Asset, התחלתי לדבר איתם, ראיתי שהמענה אנושי, בואו נבנה להם צ'טבוט בדקה. אז בואו נפתח להם תרשים חדש, נעשה שמור, ניכנס אליו, Generate with AI, בואו נעתיק את כל המידע על העסק. כל מה שעשיתי זה פשוט נכנסתי לאתר שלהם והוצאתי את כל המידע שיכולתי, שרלוונטי פה עבור המערכת AI שלנו, ובניית קישורים, מהו קהל היעד, גם זה העתקתי, באים לפה, מעתיקים, מידע על העסק, פסט, ולוחצים על סיימתי. מה שקורה עכשיו זה שהמערכת של ה-AI שאימנו אותה במיוחד עבור פינגמי לומדת על העסק על פי הנתונים שהכנסנו לה, אוספת מידע מהרשת, בונה תרשים, ובסוף גם תכין את זה לתצוגה, ותוך דקה נראה את התוצאה. וסיימנו. פתיחה בתרשים נוכחי, וקיבלנו צ'טבוט מלא. שימו לב כמה הודעות בלחיצת כפתור. אז בואו נראה ממה הכנו. ברוכים הבאים. שירות SEO יכול לשדרג את הכניסות והרווחיות והרווחים שלכם. על איזה שירות תרצו לגלות עליו? שירות קידום אתרים, בניית קישורים, SEO ייעוץ, וכל מה שהחברה מציעה בדקה. רוצים לראות איך הבוט הזה מתנהג? שלחו לנו הודעה לבוט שלנו, של פינגמי, עם המילה DJ Assets, והוא יעביר אתכם לבוט הזה.